אז בוא נדבר על איש עסקים מצליח. אז מה זה איש עסקים מצליח? קודם כל, למה זה מעניין? אז מעניין, אם אתה רוצה להיות איש עסקים מצליח, צריך לדעת מה זה אומר, איש עסקים מצליח. דבר שני, אם אתה רוצה לדעת אם אתה איש עסקים מצליח, אז גם, איך תדע אם אתה איש עסקים מצליח או לא. אז לכאורה, זה תלוי בכמה כסף יש לך, נכון? אבל זה גם לא, זה לא כל האמת. אם אתה לדוגמה, נגיד, סוחר סמים, ורודפים אחריך, יש לך הרבה כסף, אבל אתה לא ישן בלילה, אז מה זה עזר? או אתה עובד קשה מדי. בכל מקרה, אז מה שאמרנו זה, נגיד לדוגמה, אם אתה מייצר הכנסה פסיבית, נכון? מה זה אומר הכנסה פסיבית? זאת אומרת, אתה מרוויח כסף בלי לעבוד, יחסית בלי לעבוד. נכון, אז יחסית אתה מצליח לייצר הרבה הכנסה בלי מאמץ, נכון? עכשיו, קודם כל זה הגיוני. זאת אומרת שאם אתה רוצה להיות איש עסקים מצליח, אתה צריך לשאול את עצמך איך אני יכול להגיע למצב שאני מייצר הכנסה בלי לעבוד. אבל יש פה עוד היבט בפרשה הזאת. זה נכון, אבל יש עוד היבט. העניין הוא שבסופו של דבר בן אדם, מה הוא רוצה? הוא רוצה נגיד שיהיה לו הרבה כסף, מהרבה סיבות, אוקיי? אבל הוא גם רוצה להיות מסוגל לעשות מה שהוא רוצה. זה נכון? בן אדם רוצה להיות מסוגל לעשות מה שהוא רוצה לעשות, נכון? אני אומר את העניין הבא. בהנחה שאתה עובד במשהו, נגיד ביל גייטס, איש עסקים מצליח לדוגמה, נניח. השאלה היא, האם הוא היה עושה, עד כמה הוא עושה את מה שהוא רוצה, עד כמה הוא נהנה במה שהוא עושה, או עד כמה הוא עושה את מה שהוא עושה בשביל הכסף. נגיד ביל גייטס עכשיו, נגיד מבצע עסקה. והיה יודע מראש שהוא יפסיד בעסקה. הוא עדיין היה משקיע את המשאבים לבצע את העסקה. אם לא, זאת אומרת בעצם שהוא התאמץ מאמץ שהוא לא נהנה ממנו, אלא רק מהתועלת שהוא חשב שהוא ישיג ממנו. נכון? לעומת זאת, מה זה נגיד איש עסקים מצליח? נגיד לדוגמה, נגיד שיש מישהו שאוהב, מה הוא אוהב לעשות, מה התחביב שלו? משחק טניס. אה? משחק טניס. אוקיי, והוא כל יום, כמה זמן הוא משחק טניס? 5 שעות. כל יום הוא משחק 5 שעות, וכמה כסף הוא משלם בשביל לשחק טניס? הוא משלם כסף. משלם כסף? כן, הוא אוהב את זה, זה תחביב שלו. אוקיי, משלם. הוא כל יום עובד, לא, אני אתן דוגמה, הוא כל יום נגיד עובד, נגיד 10 שעות, ואת הכסף שהוא עובד הולך ומשקיע את זה בלשחק טניס. זאת אומרת, הוא אוהב לשחק טניס, חבל על הזמן. עכשיו, מה קורה אם האיש הזה יום אחד יבוא ויתנו לו הצעה, יגידו לו, תקשיב, אתה תמשיך לשחק טניס, ואנחנו נשלם לך כסף על זה שאתה משחק טניס. אז זה הכנסה פסיבית אידיאלית. כי הוא עושה ב-100% את מה שהוא רוצה, הוא לא עושה שום דבר בשביל הכסף, והוא מקבל מזה כסף. זאת אומרת, אם אני הייתי שואל אותך את השאלה הבאה, נניח שאתה עובד והיית מרוויח 100 מיליון עכשיו, 100 טריליון, מה היית עושה יום אחד אחר כך? אז אם אתה עכשיו עושה את מה שהיית עושה יום אחד אחר כך ומקבל על זה כסף, אתה איש עסקים מצליח. כי הצלחת לעשות רק את מה שאתה רוצה ולהרוויח מזה כסף. אבל אם אתה אומר לי, תקשיב, אם אני מרוויח את זה ואת זה ואת זה, אני הולך לשם. אני ישן, אני מטפל בתאים בסינים, לא יודע, אני עושה משהו אחר, משהו, אז אתה לא כל כך מצליח. כי ההכנסה שלך היא לא נוצרת במשהו שאתה אוהב לעשות. זאת אומרת שאיש עסקים מצליח אמור לשאוף להגיע למצב שהוא גם יש לו שהוא מרוויח ונניח שהוא מרוויח, אבל שהוא מרוויח בלי לעבוד, שהיותר מדויק זה הוא מרוויח מלעשות דברים שהוא עושה אותם גם אם הוא לא מקבל את הכסף. אבל זה שהוא אפילו לא מוכן לשלם כסף כדי לעשות אותם. עכשיו, בבית נוסף, כמה כסף הוא צריך להרוויח? כמה שהוא רוצה. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אם הוא היה רוצה יותר כסף ממה שיש לו, אז הוא לא מצליח, הוא לא מספיק מצליח, זאת האמת. יש מה הוא עושה, יש מה הוא קיבל. לגבי מה הוא עושה, איש עסקים מצליח זה מישהו שעושה משהו שהוא היה מוכן לשלם כסף כדי לעשות אותו, וגם שיהיה לו את כל הכסף שבעולם הוא יעשה אותו. זה לגבי מה הוא עושה. לגבי מה הוא מקבל, הוא צריך לקבל את כמות הכסף שהוא רוצה שתהיה לו. זאת אומרת שאם הוא רוצה יותר כסף, אז הוא לא איש עסקים מצליח ביחס למה שהוא רוצה. אבל יכול להיות שהוא לא רוצה שיהיה לו יותר כסף, מסיבות שונות.
כי זה לא מעניין אותו, כי הוא רוצה לרצות כסף, כי כל מיני סיבות ושיקולים. אבל החידוד של מה שאמרתי הוא, החידוד הוא עד כמה אתה עובד במשהו שהיית נהנה לעשות אותו, גם אם היה לך את כל הכסף שבעולם. אם לא, אתה לא כל כך מצליח, אתה עדיין ככה. עכשיו, מי האיש עסקים הכי מצליח בעולם? אלוהים. הוא עושה מלא עסקים, אבל הוא עושה את כל הדברים שהוא עושה גם בשביל הדבר עצמו. זאת אומרת, אלוהים עושה תהליכים, יש הרבה תהליכים, הוא עושה ככה, המון תהליכים, אבל מה שהוא עושה הוא מה שנקרא ביומו תיתן לשכרו. מה זאת אומרת? הוא עושה פעולה והוא נהנה מעצם ביצוע פעולה. אתה אמור לשאוף להגיע למצב שאתה נהנה מעצם הדברים. כשאתה יוצא עם בחורה, אתה נגיד מזמין אותה לדוגמה, אתה נהנה מלהזמין אותה גם אם אתה יודע שבסוף היא תגיד שאנסת אותה, בסדר? זה, אתה לא צריך כמה לעשות בשביל משהו אחר. העשייה בשביל משהו אחר היא חיסרון. שאלה, אם היית הכל, אם היה לך הכל, מה היית עושה? או מה אתה אוהב לעשות, או מה אתה יותר בא לך לעשות. כשאתה עושה את זה, אם אתה מקבל על זה כסף, אז אתה איש עסקים מצליח. השאלה היא כי אם יש מישהו נגיד הרוויח מיליון, אבל כמה מהדברים, ונגיד הוא עובד שעה, עובד שעה בשבוע והרוויח מיליון, אבל אם היית נותן לו את המיליון, הוא לא היה עובד את השעה הזאת. כאילו אם היה לו עכשיו מיליארד, הוא היה לא עובד את השעה הזאת. אז הוא סבל שבוע שעה, אמנם הרוויח מיליון, אבל סבל שעה. לעומת זאת מישהו אחר נגיד עבד 100 שעות, אבל הוא אומר, גם הייתי מבין את כל הכסף שבעולם, עדיין הייתי עובד את ה-100 שעות האלה. אז הוא השבוע נהנה 100 שעות, הרוויח, הוא סבל שעה והרוויח. אז מי בסך הכל נהנה יותר? עכשיו השאלה אני שואל את זה, איך ליהנות ממה שאתה עובד? זאת השאלה. ואיך ליהנות ממה שאתה עובד? איך אתה יכול להיות ממה שאתה עובד? אז התשובה הנכונה היא שאתה אמור להיות הכי טוב במה שאתה עושה ולפתח את השכל במה שאתה עושה ואז אתה תהנה ממה שאתה עובד. יש בסוף הנאה אחת ויחידה בעולם שאתה רוצה להרגיש אותה, תחושה של שלמות. והדרך הכי, הדרך להרגיש שלמות היא באמצעות שאתה חושב משהו מסוים. ומשהו מסוים הזה אתה חושב אותו כשהשכל שלך יותר חד. אבל לא משנה מה אתה עושה, כשאתה תתאמץ לעשות את זה יותר טוב, תפעיל את השכל, אז אתה תהנה יותר מהעבודה. זאת הנוסחה האמיתית והנכונה. ולא משנה כל כסף. ולא משנה לשום דבר מה שעשית, מה שאתה עושה. גם אומרים לך, תהיה שומר, תבדוק איך אני יכול להיות השומר הכי טוב בעולם. לא יודע מה אתה עושה, תהיה הכי טוב בעולם. הבנו? כן, מה אתה אומר? אבל זה לא בהכרח אם עכשיו אתה רוצה להיות השומר. וזה בהכרח ככה. אבל זה לא בהכרח שאתה תהנה מהדרך? אולי אתה תהנה? אני אומר לך כעיקרון. עכשיו, מה זה אומר להיות השומר הכי טוב בעולם? הוא אומר לך, תהיה השומר הכי טוב בעולם. מה זה אומר? מה זה אומר להיות השומר הכי טוב בעולם? הוא אומר לך, תשמור על העמוד שלא יברח. מה אתה אומר, תהיה השומר הכי טוב בעולם? מה אתה יכול לעשות פה? אתה צריך לשאול את עצמך, מה המטרה שלשמה הציבו אותי כאן? בשביל לוודא שלא ייכנסו, שהעמוד לא יברח. סבבה? עכשיו, אתה משקיע משאב מסוים כדי שהעמוד לא יברח. זה כבר מטאפורה, כי פה אתה לא תשקיע משאב, נגיד אתה משקיע משאבים שלא ייכנסו גנבים. אתה צריך לשאול את עצמך, האם תאתגר את עצמך, תגיד אני רוצה להיות בטוח ב-100% שלא ייכנסו גנבים, ב-0% מאמץ אפשרי. זה נקרא להיות הכי טוב בעולם במשהו. שאתה משיג את המטרה ב-0% משאבים, 0% מאמץ. מה נתנו לך תפקיד? נגיד לבנות שולחן. אוקיי, האם אתה יכול לבנות את השולחן בצורה הכי טובה בעולם ב-0% מאמץ? כאילו אם יש מישהו שיכול להשיג את אותה מטרה בפחות מאמץ, הוא יותר טוב ממך. אם יש מישהו שיכול לבנות את אותו שולחן באותו מאמץ, אבל השולחן שלו יהיה יותר טוב משלך, או השולחן שלו ישיג את המטרה הסופית יותר טוב משלך, הוא יותר טוב ממך. אבל אתה הבאת את העניין של להיות הכי טוב מתוך מקום שזה יספק לך הנאה. לא אמרתי במיידי, במיידי אתה אולי תסבול מזה. אוקיי. אבל אם אתה רוצה נוסחה כללית לאיך אפשר ליהנות בכל תחום, זאת הנוסחה. אתה עכשיו עובד עבודות פרך. לא יודע מה, סבבה, אתה אומר, איך אני יכול ליהנות מזה? תפעיל את המוח, תנסה להבין מה קורה פה. בסוף
זה לא באמת, מה שבאתי להגיד, שזה לא באמת משנה במה אתה עובד, זה הייתה הפואנטה. הפואנטה היא שאתה יכול לעמוד בכל עבודה. אין לנו פשוט ההתחדשות השכלית, שאתה כל הזמן מבין דברים חדשים על מה שאתה עושה? לא. מבין דברים חדשים ומשתפר וזה... אז מה כן? יש בסוף הנאה אחת בעולם, שאתה מרגיש שאתה מתחבר לכלום. ובשביל להתחבר לכלום אתה צריך להתחבר למהות של המציאות. בשביל להתחבר למהות צריך לקחת תהליך ולבחון אותו עד סופו. שהדרך בעצם להיות איש עסקים מצליח זה רק אם תגיע לסוף. לא, לא, אכפת לי מזה. זה נושא? לא, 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 לא. אנחנו דיברנו אופן כללי, שאתה מציב מטרה להיות איש עסקים מצליח, אל תציב מטרה, נגיד, לעבוד הרבה, להרוויח הרבה כסף. זה לא איש עסקים מצליח. אתה רוצה להרוויח את כמה כסף שאתה רוצה, בכמה שפחות מאמץ, שזה אומר שאתה גם תעבוד במשהו שאתה רוצה. שהיית עובד בו גם בלי, גם אם עלך את כל הכסף. נכון, אבל אנחנו דיברנו איך אפשר באמת לאהוב את מה שאתה עושה. זה נושא אחר עכשיו, זה נושא אחר. אבל זה היה הנושא הראשוני, אתה אמרנו, מההתחלה אמרנו על האיש... אתה חושב שזה היה הנושא הראשוני? כן. לא, באמת, אבל... אני לא חושב שזה הראשוני. אז מה, אני בסך הכל רציתי שכשאתה אומר, הוא איש עסקים מצליח, תשאל את עצמך כמה שעות במשך היום הוא עושה דברים שהוא היה מוכן לשלם כסף כדי לעשות אותם. זה מה שאמרתי בצער, אז תבחן את הפרמטר הזה. אין בעיה, אני רק שואל... הוא נגיד קנה מלא נדלן. הוא מרוויח מלא כסף מנדלן, בסדר, הבנו. אבל הוא היה עושה את זה, הוא היה מוכן לשלם כסף כדי לעשות את זה, הוא נהנה מהעשייה. אני מסכים עם זה. אני רק אומר כאילו מה, אמרנו כאילו מה הדרך לאהוב את מה שאתה עושה, איך אתה גורם לעצמך. לא, עכשיו, כתוצאה ממה שאמרתי, יכול מי ששומע את זה להגיד, אוקיי, תראה, אני לא יכול לאהוב את מה שאני עושה, כי אני עובד במקצוע שאני לא יכול לאהוב אותו. אז אני אמרתי שכל מקצוע אפשר לאהוב אותו. אני שאל, איך אני יכול לאהוב אותו? תשובה, תתחיל להפעיל את המוח בעבודה שלך, וזה בסוף יגרום לך לאהוב את העבודה שלך. בסוף? בסוף, לא בהתחלה, בהתחלה. אולי אתה תסבול מזה. אז גם יכול להיות שבדרך ולכל אורך הדרך אתה תסבול מזה. יכול להיות, יכול להיות. בסוף. כן, באמת. בסוף, בכל...